ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן בכל הברכות כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. שהיום הזה זה יום ההזכרה של האבא, האח, הדוד, מה השם? רוני? בן נעימה. הקדוש ברוך הוא יניח אותו במקום עליון, בגן עדן עליון, ליד כיסא הכבוד, מעתה ועד עולם אמן ואמן. קהל קדוש, התבקשתי לדבר על הנושא הזה, נושא מבוקש, נושא שאני חושב שלא בכדי ולא סתם מבקשים ממני לדבר עליו המון, ואני חושב שזה לא רק חובה, גם זכות ענקית לדבר על הנושא הזה, אבל רציתי לחדש משהו בנושא הזה, ואני קצת מביא מליקוטי מוהר"ן, אבל לפני שאני מביא משהו, אני רוצה לעבור שלב, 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 בצורה מסודרת, תלמודית, מאוד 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 עם תבניות ושורש, כדי להבין בסוף למה זה הנושא הכי רגיש, הכי מסוכן, והכי, הכי, הכי, הכי שצריך מאוד להיזהר בו. הרי סוף כל האדם זה מיטה. וסוף כל אחד כאן שבמוח חייב להכניס לעצמו את רצון הגאולה. אחד משלוש עשרה מידות זה, האם ציפית, האם חיכית, האם התפללת, האם האמנת, האם כל יום קמת בציפייה שעכשיו זה הסוף, תבוא הגאולה? תבינו, אנחנו פה נולדנו כדי לזכות לקיים את התורה ובעיקרה לראות משיח, לראות את קץ הימים, אחרית הימים שהקדוש ברוך הוא גואל אותנו מכל הגועל נפש שיש פה בינינו. אנחנו לצערי כל כך מחכים לגואל באלף, אבל ירדנו לכזה גועל בעין שאי אפשר לתאר אותו, ורק למי שבאמת מבין עניין, או רואה ולא עיוור לראות מה קורה סביבנו, מבין שעד שיבוא הגואל באלף, זה כזה גואל בעין שלא יתואר. אתה יודע שגם שאני קורא את הגמרא ואומר כמה כתוב שם על סוף הדורות, על כל החוצפה והשקר והמרמל ועל חוסר אמון ועל רוע, אני לא יודע אם מישהו אי פעם, ללא רוח הקודש, כמוני הפשוט דמיין שכזה רוע ירד לעולם. סלחו לי שאני אומר את זה, כן? סליחה שאני לא כזה אופטימי כמו יתר הרבנים, אבל אני אדם פשוט מאוד שרואה את המציאות, שאם גבר יכול, אחרי גירושים, להוציא איזו הקלטה שלו ושל אשתו, בגלל שלא יודע מה סיבת הגירושים, ככל שהיא לא תהיה, ולא משנה מה היא עשתה, אם הוא יכול להוציא איזו הקלטה שבפעם אחת היא הסכימה להקליט עצמה, הוא מסוגל לפרסם ולגרום לה להתאבד, אז אני לא חושב שיש כבר רוע יותר מזה, וגם הפוך, בכלל בכל נושא, שותפים שהתפרקו, הולכים למס הכנסה, מלשינים, דברים שהם, אתה הורס משפחות לדורי דורות, רוע כזה שלא נשמע מעולם. זה לא נושא השיעור שלנו על הרוע שקיים היום, אני חושב שכולנו מבינים מה הולך היום. הנושא של היום זה לעבור שלב שלב עד שניגע בנושא החשוב ביותר, שאין ישראל יכולים להיגאל אם אינם מקיימים אותו. וקשה קיומה בדור של משיח. אחד הדברים שהכי קשה לקיים היום זה את המצווה הזו. תכף ניגע בה. למה? כי נעשה השינוי בטבעם של ההורים כלפי ילדיהם. ואין זה כשם שההורים נהגו כך לפני שנים. לצערי אני אומר את זה, יושבים פה אנשים שאני מכיר. שעוברים קושי מההורים. שחווים חוסר יחס ותשומת לב מההורים. שחווים הורים לא טובים, שחווים הורים שמסיתים את הילדים, או מלמדים אותם לעשות דברים לא טובים, או נותנים להם דוגמה אישית רעה מאוד. זה לא השיעור שלנו, רק לא על אלה אני מדבר היום, אלא על הקושי של המצווה של כיבוד הורים בדור האחרון. פעם היה קל לקיים את זה, קל לכבד את זה. לימדו אותנו בבתי ספר, הראו לנו דוגמה טובה בבית, נתנו לנו חום ואהבה, הגנו עלינו. היום ההורים... הם לא שם למען הילדים. לא כולם. רוב ההורים עוד נורמליים לשמחתי. אבל גם היום, הורים, אני בהלם, אני שומע דברים שילדים עוברים מהורים, ואני אומר, איך אתם מסוגלים? זה הילדים שלכם. הרי טבע האדם נברא שיש דבר אחד שהוא לא מוכר, לא פוגע בו, לא עוזב אותו, לא מתגרש ממנו. זה הילדים שלך. איך אתה מסוגל לעזוב אותם? בן אתה... התעלמנת, אתה לא עוזב אותם. התגרשת, אסור לעזוב אותם. אתה אשתי, אשתך חי, בהרמוניה אסור לעזוב אותם. לא משנה מה יקרה, אסור לעזוב את הילדים האלה.
זה היה ברור לכל הורה והורה, מבריאת העולם ועד לצערי שנים האחרונות. בשנים האחרונות, ילדים הפכו להיות איזה נטל. הורים כבר לא רוצים להביא ילדים. הוא אומר לך, אני רוצה קריירה, אני מעדיף לחיות את החיים, למה אני צריך בשביל הפרזיטים האלה? בוא תראה את אחי איך סובל מהם, בוא. השתגענו בכל המובנים, כן? אבל אני רק רוצה לגעת בנקודה הזו, שעליו מדובר, על הפסוק הזה שנלמד אותו מדובר, וישיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם, זה נאמר על יומו של משיח, זה נאמר בצאת השבתות שאנחנו מברכים ומתפללים על בואו של המבשר, מבשר הישועה, אליהו הנביא, וכך אנחנו משרים, הנה אנוכי שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והנורא. כולם שרים מוצא שבת. הנה אנוכי, מי זה אנוכי? הנה הקדוש ברוך הוא שולח לכם את מי? את אליהו הנביא, לפני זה בו יום השם הגדול והנורא. יש יום אחד גדול ונורא, שם ידבר שולח את המשיח, מי בא לבשר אליו ונהיה הנביא. מה הפסוק אחרי זה? ושיב לבבות, לבבות על בנים, ולבנים על אבותם. כל הבשורה של ביאת משיח, זה הבשורה הזאת של גאולה, בזכות מה? שאבא יחזור להיות אבא לילדים, והילדים יחזרו להעריך ולאהוב את ההורים. זה התיקון של העולם. למה? דור שבא בו משיח, אבות עוזבים בנים, בנים לא מכבדים הורים. למה בא משיח צדקנו בצאת השבת? לבשר על הגאולה. בזכות מה? בשביל מה? להשיב לב אבות על בנים, ולב בנים על אבותם. אני רוצה להגיד לכם כלל ביהדות. אולי הרבה קצת, אולי יודעים פה את זה כולם, אבל לא חשבנו על זה אף פעם. יש ספר שכתב אותו רבי אליהו דוידש, ראשית חוכמה. והוא מביא שטבע האדם בקבלה, בפשט, טבע האדם זה לקבל ולתת. הוא תמיד עובד על שתי אופנים מנוגדים זה לזה. זאת אומרת, זה כמו שאתה אומר שחור או לבן, עץ או פעלי, ימין או שמאל, גם טבע האדם, שתדעו את זה בכלל, מעלה אדומים, שתדעו, טבע האדם הוא מורכב משני אופנים שונים זה מי. הוא תמיד יש בו שניים, דין, חסד, שמיים וארץ. הוא מורכב מלתת ולקבל. אפילו היסודות כדי להביא המשך לעולם, כדי להביא המשכיות, היסודות של גבר ואישה מורכבים שיסוד אחד הוא כלי מקבל, וכלי אחד הוא כלי נותן. לכן אפשר להרכיב ביניהם ולחבר ביניהם, כי רק ככה מתחברים אנשים ומביאים המשכיות על ידי חיבור. אם אין חיבור, אין המשכיות. אם פאזל לא מתחבר, אז אי אפשר לחבר אותו, נשאר מפורק. אבל אם מתחבר אותו, פתאום התמונה הופכת לשלמה. אז יש טבע בעולם שרבי נחמן מביא על זה בארוכות ואומר, טבע האדם בעולם זה להיות נותן ומקבל, עושה ועושים לו, לוקח ומביא. זה טבע, אנחנו בנויים ככה, תן לי, תן לי בחזרה, או שכך תגיד תודה. טבע האדם, תראה אדם, הוא בנוי ככה, הוא יוצא, נכנס. גם בעולם, אתה נולד, יצאת, אחר כך אתה חוזר. נכנסת למיטה, אתה מתעורר. נכנסת למקלחת, אתה לא נתקע שם עד שאתה מת, אתה יוצא. אתה מתייבש, אתה מתנגב, אתה... כל החיים זה כניסה, יציאה. נכנסתי לאן שהוא, יצאתי. באתי, הלכתי. כל החיים זה ככה. החיים זה כניסות ויציאות. זה לתת, זה לקחת. זה להביא, לקבל. כל החיים. זה אנחנו מבינים את זה. אחרי שהבנו את השלב הזה, אומר רבי נחמן, אחרי שכולם מבינים את זה, גם צריך להבין עוד דבר. שמי הוא הנפגע הגדול ביותר? הנותן ואינו מקבל. זה הנפגע הכי גדול. עד עכשיו יש לנו הסבר יפה. טבע האדם זה דו צדדי. ככה אנחנו פועלים. ימין, שמאל, לתת, לקבל. מי הנפגע יותר גדול? זה שנתן הרבה
וקיבל מעט או לא קיבל בכלל. אם עכשיו אתה תגיד לי בחוץ, יא קמצן, אני לא נפגע ממך, אתה לא מכיר אותי. לא חווית אותי, לא ישנת איתי, לא חיית איתי, לא שתית איתי, לא אכלת איתי, לא ניסית אותי במאה שקל האחרונים שלי, אם זה שלי או שלך. אתה לא יודע מי אני, מה אני פגע ממך? תזר לי. אני אוהב אותך, אתה אח שלי, אני אוהב את כל עם ישראל, ואתה לא מכיר אותי. אם היית מכיר אותי, הדבר האחרון שהיית אומר עליי, זה קמצן, אולי פרייר היית אומר עליי, זה כן. אז ברגע שאתה לא מכיר אותי ואתה רחוק ממני, אז אין לי מה להיפגע ממך. אבל בוא נניח שעכשיו אני כל החיים נתתי לך ועשתי למענך ועשתי בשבילך. ובמקום לשמוע ממך את המילה תודה, את המילה הערכה, אתה בא ואומר לי קמצן, אני אפגע ממך. למה? יש טבע באדם. זה טבע נורמטיבי. נכון שצריך לחזק את הטבע הזה הלא טוב בנו, שלא לחשוב לקבל תודה מאף אחד, כי אנשים לא יודעים להגיד תודה. אנשים יש להם הכרת הטוב ברמה מאוד ירודה, ולצערי, עם כל מה שזה נשמע קצת כתרוג או קצת שלילי, אני אומר לכם שאני עוד עדין לעומת השליליות שקיימת בעולם היום. ואני אומר לך שאנשים לא נפגעים ממי שהם לא נתנו להם את החיים. הוא לא נפגע. כבר אמרתי את זה ביותר מ-100 שיעורים. החידה הקדוש מביא חידה. והתשובה לזה היא פשוטה. אומר החידה, קרוב, קטן, גדול, רחוק, גדול, קטן. אומר החידה מיהם, אומר הקרוב, קטן, גדול, והרחוק, גדול, קטן. אומר החידה מיהם, על מה מדובר? אומר על בני אדם, הקרוב אליך, אמר עליך מילה קטנה לא יפה, בעיניך זה פגיעה גדולה. הרחוק ממך, אמר עליך משהו גדול, אבל בעיניך זה פגיעה קטנה. למה? רחוק ממני, לא מכיר אותי. משהו לא יגיד שיגיד, בעיניי זה כלום. אבל זה הקרוב אליי, שכל כך מכיר אותי, אפילו פגיעה קטנה יפגע בי, אני מתפרק מזה. זה גדול אצלי. לכן, מעבר לזה שכולנו מבינים שיש טבע של לתת ולקחת, לקבל ולתת, נכנס ויוצא, יוצא ונכנס, השלב השני שצריך להבין פה, מעלה אדומים, שככל שאתה נותן יותר, אתה נפגע יותר. ככל שאתה קרוב יותר, אתה נפגע יותר. ככל שהאדם הזה הוא יותר קרוב אליך, הפגיעה שמחר הוא יפגע בך, היא תהיה הרבה יותר כואבת לך. כי מרחוקים, נדיר שנפגעים. גם אם נפגעים, הולכים לישון בלילה, טוב, הוא לא מכיר אותי, אם הוא שונא אותי, זה או כי הוא לא מכיר, או כי הוא מקנה בי. אבל ממי נפגעים? ממי שמכיר אותי ויודע כמה אני טוב. ובכל זאת הלך ודיבר עליי. יודע כמה אני איש נאמן, ואהוב, ונאהב, ואוהב, ונותן, ועושה, וכך הוא לכלך עליי. זה הקרוב הזה שישן איתי, וגר איתי, וחי איתי, ואכל מני, ושתה מני, ואכלתי אותו, והשקיתי אותו. הוא מדבר אליי, הכפוי טובה הזה, תראה, אתה כבר נפגע. למה? אתה אומר, אבא, כבר נתתי לו את החיים שלי. ככה לדבר עליי, על מה? אתה נפגע. אז קודם כל לדעת, טבע האדם שנפגעים רק ממי שאוהבים, או ממי שנתנו להם חיים, ממי שלא אוהבים ולא נתנו, גם אם נפגעים זה הרבה פחות ונגמר מהר ולא מעניין. זה שלב שני. שלב שלישי, יש לדעת. מי הם האנשים שהכי מהם נפגעים? מי הם האנשים שמסוגלים הכי הרבה לפגוע? אז השלישי תלוי בשניים הראשונים. הרי תורה זה כמו שרשרת. זה מוביל את זה, זה מוביל את זה וזה מוביל את זה, עד שסוגרים מעגל ועונדים את זה על הצוואר. אז אם הבנו שהשלב הראשון, ככה העולם פועל. שלב השני הבנו ממי הכי נפגעים. בשלב השלישי נלמד לפני הרביעי והאחרון. נלמד בשלב השלישי שהנפגעים הכי גדולים הם האנשים שעשו למענך ולא ציפו ממך לכלום בחזרה. הם הכי נפגעים. זה אנשים שלא מצפים שתחזיר להם. זה אנשים שלא רוצים שתחזיר להם. בינינו גם. אתה לא יכול להחזיר להם. רק הם מבקשים דבר אחד, אל תפגע בי. אל תנטוש אותי. אל תכאיב לי. כי אם הבנו מהראשון והשני והשלישי שאמור להיות טיפה צדק בעולם ואין צדק, אז אתה אמור לעשות צדק. ומה יהיה הצדק? שלפחות תכיר טובה למי שעשה איתך. לפחות אל תפגע במי שנתן לך. והשלב האחרון, אחרי שהבנו גם את השלישי, שאתה אמור לעשות צדק,
שלב הרביעי זה מי הם האנשים האלה שאני מדבר עליהם בשיעור. זה אבא ואמא שלנו. אלה שלא משנה כמה תרצה להחזיר להם, אתה אף פעם לא תוכל להחזיר גרם ממה שנתנו לך. גם אם תבוא עכשיו עם מלא דליים, אתה לא תוכל להחזיר להם בחיים, כי כל מה שהם עשו לך זה ים. וגם אם תחזיר להם, זה לא טיפה בים. למה? אם ניקח מגיל אפס שלך, או שלך, או שלך אחי, או שלך אח שלי, אם ניקח מגיל אפס את השמירה עלינו, את השעות שינה הפחותות בגללנו, את המטרנות, ואת הזמן שהקדישו לנו, ולקחו אותנו לרופאים, ונסעו איתנו, ודלקים, ואוטובוס, וכרטיסיות, ובית ספר, ובגדים, ואוכל, ולשמור, ולשחק, וזמן, ועוד זמן, וויתרו על, וויתרו ל, וויתרו למען, וויתרו על קריירה, ועל עבודה, ועל הכל בשבילך, ועוד זמן, ועוד ממון, ועוד כסף, ופעוטון, ופעולטון, ופעוט חרטה, ומה לא? שילמו עלינו, והשקיעו בנו, והלבישו אותנו, וקלחו אותנו, והעריכו את, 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 את הצרכים שעשינו, ופתאום בגיל קטן שאתה עושה צרכים על הפרצוף של אמא, כי אתה קטן ולא מבין, ופתאום אתה מתחיל כמו איזה מזרקה בצומת מעלה אדומים, והאמא אוכלת סוף ומתה עליך, ומנשקת אותך, ומקדישה לך, ומדברת איתך, ומאכילה אותך. גם אם נרצה להחזיר להם, לא נוכל לעולם להשיב להם. אז מלא, אין מצווה להשיב להורים את מה שנתנו לנו. אין מצווה להחזיר להם את מה שעשו למעננו. אבל יש מצווה מהתורה. כבד את אביך ואת אמך. ואל תצערם לעולם. ויהיו הם למענך כל חיי, כל מה שאתה מצווה עליו. איך אתה יכול לכפור בזה? איך ילד יכול לבוא לענות להורים שלו? במיוחד שהוא קיבל הגנה מההורים שלו. קיבל תמיכה מההורים שלו. לא יחסירו ממנו כלום. נתנו לך חיים. עשו למענך הכל. אתה לא היית רב כי הכילו אותך. לעולם לא פגעו בך. הגנו עליך. היו מטריה בפני הגשם עליך. איך אתה לא מתבייש היום שאנשים, ירו עליך אם היו מטריה, והם אתה יורק עליהם במקום להיות המטריה שלהם? אמרתי את זה בכמה וכמה שיעורים. כולנו גם פה אמרתי בתחילת השיעור, כולנו מחכים פה לבואו של משיח לגואל צדק לגאול אותנו. ואין ישראל נגאלים, אלא על ידי מצווה אחת, מצווה אחת. אתם יודעים, עם ישראל זה עם של היסטוריה. אמר נפוליון פעם, למה עם ישראל, כמה שלא הכחידו אותו וניסו להשמיד אותו, הוא תמיד נשאר. למה? הוא אומר, כי זה עם שיש לו עבר. עם שיש לו עבר והוא לא שוכח את העבר שלו, זה עם שיש לו הווה, ואם יש לו הווה, יש לו עתיד. עם ישראל זה עם של מסתכל במבט אחורה תמיד. לומדים לקחים, כל התורה זה לקחים. תראה את הרשע איך סיים, אל תהיה כמוהו. תראה את הצדיק איך סיים, תהיה כמוהו. תראה מאחוריך, תראה מה היה לפניך, תראה איך הם נהגו והתנהגו, ואיך מכאן הם יצאו וסיימו, ואיך הם מוזכרו. אף אחד פה לא קוראים לו ירובעם, או בנבט. אף אחד פה לא קוראים לו ככה. אבל איך קוראים לנו? שמעון, יוחאי, אברהם, יצחק, יעקב. למה? אנחנו לפי העבר של הצדיקים שאהבו את השם קוראים לילדים שלנו. ואלה ששנאו אותו, אנחנו לא קוראים לו. אסור לקרוא לילד בשם נמרוד. זה טעות שיש כאלה בודדים שקוראים. זה כמו לקרוא לבן שלך ישו. מישהו פה קורא לבן שלו ישו? לא רבנו, מה פתאום? נו, ונמרוד היה פחות, הוא מרד בהשם. לא ידעתי. אם היית יודע, היית קורא? ברור שלא. כמו שלא הייתי קורא לבן שלי ישו או סטלין. למה, מה הם היו? צוררי ישראל. איך לומדים לא לקרוא לבן שלך בשם צורר? מההיסטוריה של העם היהודי. לכן ההיסטוריה מעידה על העתיד, והעתיד מעיד על העבר. שאתה קורא לבן שלך, אברהם, יצחק, יעקב, ישראל, שלמה, דוד. זה לא ספר שמות לפני לידי הכפרה עליכם. אבל, ועכשיו אני אלך איתכם,
הלכתי איתכם עתיד על הגאולה. בוא נלך על העבר. מי היו גואלי ישראל? יודעים? שניים, אומרת הגמרא, גאלו את ישראל. מי הם? מי הם גאלו? משה רבנו? איפה? מה, מתי הוא גאל? את מי הוא גאל? מה המדרש אומר? הוא גאלה מיד המצרים, מבית עבדים, הוציאם. נכון? מה אנחנו קוראים בהגדה? שיצאנו מבית העבדים, יצאנו מצרים, מיד פרעה. מי הוציא אותנו? משה רבנו. משה רבנו הושיע אותנו? הוציא אותנו? יופי. אז משה הוא גואל? כן. מי היה הגואל השני בישראל? עם השמות שולחים פה אייל גולן. הגואל זה גואלת, קראו לה אסתר, שגאלה אותנו מיד המן, ארור המן. זאת אומרת, אתה מגלה שההיסטוריה שלנו היו שני גואלים. מי הם? משה שגאל אותנו מפרעה, מבית עבדים, מהמצרים, ואסתר שגאלה אותנו מאחמד הניג'אד, מהחמינאי, מהפרסים, מהמן, מכל הארורים האלה. רבותיי, מה משותף למשה ואסתר? מישהו פה יודע? יש דבר שמולד. אלה אתם צדיקים באמא. מה משותף לגואלי ישראל? אומר המדרש, משותף למשה ואסתר חדו. יש אחד משותף להם. השם שלהם שונה, זה זכר, זה נקבה. יש להם משהו משותף אחד, מכנה משותף אחד. מה? משה, כשנולד, איפה גדל מהיום שנולד? אצל פרעה. מי היו ההורים שלו? אמרם אבי משה, ויוכבת אם משה. שהוא נולד, מה עשו? כל הבן היהור. זאת אומרת, הוא גדל אצל אבא ואמא או לא? לא. איפה הוא גדל? זאת אומרת, הוא לא גדל אצל ההורים שלו. הוא לא ראה את ההורים, לא גדל אצלהם, נכון? הייתה ימנקת אותו, נכון. אבל הוא לא חונך, לא גדל, לא ידע, לא, נכון. ואסתר? אסתר? למה מרדכי? איפה אבא ואמא? מה הייתה? אומרת הגמרא, בזמן שעיבר אביה את אמה, בוקר לאחר מכן אינו התעורר משנתו. בלילה אבא של אסתר עם אמא של אסתר הלכו לישון. בלילה הזה האמא התעברה ובטנה התחיל שם תהליך של 9 חודשי לידה. אבל בבוקר, אחרי עזרה, בבוקר אומרת אשתו, קום, אבא לקום, קום, תפילה, לא התעורר. זאת אומרת שכבר בהיריון הייתה אמא של אסתר אלמנה. וביום לידתה של אסתר, איך שיצא מרחם אמה, פרחה נשמתה של אמה. אסתר מכאן יוצא שלא זכתה לראות אבא ואמא יום אחד, דקה. לא זכתה להגיד אמא, אבא. מה המכנה המשותף למשה ואסתר? שלא זכו לצער הוריהם בחייהם. לא זכו, לא יכלו לצער את ההורים. ומי שלא מצער את ההורים, ודאי שיש סיכוי שיזכה לגאולת ישראל. כל התנאי לגאולה זה אל תפגע בזוג הקדוש הזה. שלא תעז לכפור בהם. והיום, מי מלמד את זה? סליחה שאני אומר את זה פה. מי מלמד את זה? באיזה בית ספר מלמדים? אצל פוטין ברוסיה מלמדים כיבוד הורים. שאבא ואמא נכנסים הביתה, קמים, נשקים ידיים. מוזגים, נותנים להם כוס מים חמים או קרים, שאלה באיזה עונה נמצאים. גיגית שמים להם ברגליים, כי מים חמים מרגיעים את כפות הרגליים. ופה בישראל, אם אתה תלמד ילד קצת על כיבוד הורים, זה נחשב הדתה.
היום בתל אביב, היום, כן? בואו תשמעו, אתם תהיו מזועזעים במדינת ישראל, מדינת שלא רוצים שנהיה פה יהודים. בואו תשמעו איזה סבקה אחד, הפירוש לסבקה דרך אגב זה כלב, בואו תשמעו מה הוא פרסם. הוא פרסם, האם חוויתם הדתה? האם אתם מרגישים שרוצים לייהד אתכם? האם אתם חשים שרוצים להחדיר בכם יהדות ודת? זה המספר שלי. חילוני פון. אני אשמור עליכם חילונים. זאת אומרת, אנחנו קרובים מאוד במדינה הזו למצב שאם נדבר בשם התורה, או נדבר בשם דתנו הקדושה, עוד מעט זה יהיה כאן מאסר. עוד מעט זה יהיה כאן אוי ואבוי. מה פתאום ללמד כיבוד הורים? זה אנטיקה. זה מיושן. זה ישן. זה פרימיטיבי. לנשק לאבא ידיים? נו באמת, אולי יש לו אקזמה? אולי יש לו פטריה? למה הוא צריך להרפס? רוצים אותנו חולניים, סליחה, חילונים. זה מה שרוצים אותנו. רוצים אותנו לא דתיים, לא מוסריים. בושה וחרפה, ואני אומר את זה בפעם השביעית כבר. בושה וחרפה. אין בושה יותר גדולה מהמדינה הזו. באיך שמתייחסים לאנשים, ליהודים, בעיקר לחיילים. שחייל רוצה שיהיה פה סדר, נכנס לשישה ימים בכלא. זה אחרי הנחה. בושה וחרפה. בושה וחרפה שערבי הולך ללמוד באוניברסיטה הפתוחה, מקבל מלגות, וחייל לא מקבל שקל עזרה אחרי שהוא מסר נפש על המדינה הזאת. בוא גול נפש. בושה וחרפה. שאם רוצים למד אותם על זוג גברים שזה נורמלי, ועל זוג נשים שזה נורמלי בצבא, זה נורמלי בצבא. אבל אם רוצה להביא חייל צדיק, איזה רב לדבר על כיבוד הורים, זה מוקצה בצבא. זה גועל נפש בצבא. ואחרי זה שואלים למה אנשים לא מגייסים את הילדים. לאן לגייס? ללכת למות למעננו, ובסוף הורגים אותם בשבילנו? גועל נפש. המדינה הזאת הולכת לאבדון. אני כבר בז למי שאומר פה ימין ושמאל. סליחה, אין פה ימין ושמאל. תשכחו מזה. במדינת ישראל אין שמאל וימין. גם ימין החזיר מחבל גופתו אחרי שנתיים וחצי. עזבו אתכם שטויות, תשכחו מהפוליטיקה. אני הבנתי, נפל לי הסימון אולי מאוחר. שאין פה, הכל חרטה. אריק שרון היה ימין קיצוני, מסר שטחים של יהודים עם הקברים ועם בתים. ורבין היה שמאלני קיצוני ונתן נשקים לערבים. אין פה ימין ושמאל. יש פה מלחמה אחת היום במדינה הזו. מלחמת דת. האם אתה בעד השם או אתה נגד השם? האם אתה גאה ביהדות או האם אתה מתבייש ביהדות? האם אתה רוצה להישאר יהודי או האם ילחמו בך ועליך לעשות אותך חילוני, ירוק, חולני? אם לא נתעורר כל אחד בבית, זה יהיה הסוף של כולנו. כי פה היום במדינה, אם אתה הולך עם גויה, זה נורמלי. תיזהר לדבר. מה, אתה גזען? אני לא גזען. אני גזען גאה. יש לי חברים ערבים ונוצרים ומוסלמים. אבל מכאן ועד לחתן את הבת שלי עם גוי, אני גזען גדול. אני מברך על זה כל בוקר בגאווה, אני לא מתבייש. ברוך שלא עשני גוי. לצערי את זה לא מלמדים בבתי ספר. לצערי לא מלמדים מה זה אבא ואמא בבית ספר. תזכיר את השם שלך? שמואל. ביוני, שנה שעברה למניינם, נחתי מטיסה, הייתי בלוס אנג'לס וניו יורק. ישבה לידי בחורה בשם ליאורה. אישה מבוגרת, לא... ממש, ככה, ככה דיברנו מאחורה של המטוס, באיפה שהקפה והיא... בגיל 72 פתאום נפתח לה איזשהו לב ליהדות. אחרי 10 שעות טיסה איתי.
וכל פעם ראיתי שהיא מחפשת להקוץ ולשאול, אבל הייתי שם לענות לה בהערת פנים. ואישה מאוד נחמדה, מגבעתיים, רמת גן. ואז היא אומרת לי כזה בחצי כאב, חצי תסכול, איך שתקראו לזה. מי אוסף אותך? אמרתי לה, החבר'ה שלי מהארגון. וראיתי שהיא רוצה שנשאל אותה מי אוסף אותה. אמרתי לה, ומי אוסף אותך משדה התעופה? אמרתי, זהו, שאף אחד לא. אמרתי לה, מה זאת אומרת? אמרה לי, כן, שיהיו בריאים, הם מאוד עסוקים, שני הבנים שלי. אחד הוא איש ככה, והשני הוא השנית היא הבחורה, הבת, היא ככה וככה. אמרתי לה, מה זאת אומרת, אז הם לא אוספים אותך? אמרתי לה, שהורים שלי נוחתים בשדה התעופה, אני אגיד לך את האמת, אני הראשון להציע לאסוף אותם, אני נלחם. הם לא רק, אני נלחם להביא אותם בכל שעה. נו, אז הם, כל הכבוד להם, הם גידלו אותך למופת. אבל גם אני גידלתי אותם למופת, פשוט, אתה יודע, הקשר שלנו הוא שונה. אמרתי, מה זאת אומרת? הם לא אוספים אותך? לא, אני נוסעת במונית. זה לא הרבה, זה 150-200 שקל, זה בסדר. אמרתי לה, ליאורה, זה לא בסדר. אני יודעת, הם פשוט גם, הקטע שהם לא יודעים מתי אני אפילו נוחתת. אמרתי לה, ליאורה, זה לא בסדר. למה לא אמרת להם? הם לא שאלו. אז היית אומרת, הייתי נפגעת יותר. למה? שהם יודעים ולא מתעניינים. לימדתי את עצמי, איך היא אמרה לי? חינכתי את נפשי לא להיפגע. איך? אני לא משתפת כדי לא להיפגע מהם. זאת אומרת, אם כואב לי, אני יודעת שהם ישאלו פעם בשבוע איך אני מרגישה, או אם זה עבר לי. אז אני לא אומרת שכואב לי, כי זה שהם יודעים שכואב לי ולא מתעניינים, זה כואב לי הרבה יותר. והשיחה איתה הייתה כזו שיחה, אישה חילונייה, ודאי לי שהיא בחרה במרץ, יותר אין מה לבחור, אבל היא הייתה כזו אנטי, יצאה מהטיסה, אנטי לאנטי שלה. וזה כאב לי, ואני אמרתי לה, בואי ניקח אותך. מה פתאום, היא אומרת לי. החמיאה מה שהחמיאה, אמרה מה שאמרה, נפרדנו לשלום. ניסיתי לעזור לה, אמרתי, בואי נעזור לך. באמת, הראיתי לה פנים יפות. אבל זה לא מה שכאב לי, שמואל. כאב לי. אבל לא זה מה שהכי כאב לי. כאב לי שאילן ושלומי עברו במכס, אתה יודע, שם שער אוטומטי שנפתח אחרי שעוצרים אותך, אני יש לי סגולה שעוצרים אותי תמיד. ואז עצרו אותי, ובדקו את שתי התיקים שאיתם נחתתי. כל אחד לקח שתי תיקים גדולים ותיק על הגב. אנחנו עושים תמיד עם ציוד, מצלמות. אתה רואה את כל הדבר הזה, זה. ועוד איתך, ועוד ככה, זיכוי רבים, וספרים, ודברים, ומה לא. אתה יודע, ואני חוזר, עם, לא עם ריק, אחרי מה שחילקתי. אני חוזר עם מתנות לילדים ולאישה. ואני עם השתי מזוודות שלי, עוצרים אותי, אני עוצר, ואני מחייך, תבדוק. לעשן, לא מעשן, שותה, אני לא שותה, אני לא יותר מה. מקסימום תמצא שם. זוג תפילין חד מאוד. טוב, הוא שחרר אותי, ושחרר אותי, אני כזה עם חיוך, עובר. כשאני עובר, מצד ימין שלי נדחפת מוסלמית אחת. כזה, חתכה לי את הדרך. אני כזה מסתכל עליה, עוד לא הספקתי להסתכל עליה, פתאום מצד ימין, הרי שאתה, בשדה התעופה יש לך קבלה, בקבלה יש לך שני כניסות כאלה, אתה יודע, בחצי עיגול הזה, יש לך שני כניסות, מימין ומשמאל. לתוך הרחבה של הקבלת פנים. פתאום, איך שהסתכלתי כזה, אלה כאילו איזה חצופה, תיאני. רץ ילד, בחור, מה, בן 30 ו... רץ ועשה גליץ' לרגליים של אמא שלו. נשק לה את הרגליים והיא אומרת לו, תעל, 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 יול, תעל. ואני נשבע לך. השם יעיד עליי. אני נפעמתי, עצרתי וכמעט התחלתי לבכות. לא על הכבוד שהוא עשה לה, על זה שהייתה איתי במטוס אישה יהודייה, שהילדים שלה לא יודעים מתי היא נוחתת, ובטח לא יבואו לקחת אותה, או לאסוף אותה, או לקבל פניה, בזמן שהיהדות כותבת ספר כזה הווה, כיבוד הורים, כיבוד אביהם, בהלכות שולחן ערוך, מה זה אבא ואמא, שווה אלוקים, וזה מוסלמי, איזה כבוד. איזה נשיקות. אחרי שהיא העלתה אותו, ידיים, ראש, מצח. אני אומר, אמא,
איזה כבוד קיבלה מהבן שלה. אם היהודיה לא תקבל, זה כאב לי הרבה יותר. איבדנו את זה. כי מלמדים אותנו היום הכל, רק לא את זה. כי הרי אבא ואבא שווה משפחה, זה ברוך השם, לא הדתה, זה מלמדים. אם את בגיל 8 מרגישה שאת בן, זה בסדר. זה חלק מהעם היהודי. אין פה כבר שוויון, ואין פה כבר הכל שווה והכל מגדרי. אבל למד שאבא ואמא שווה אלוקים, זה יהודי מדי, זה הדתה, זה תתקשרו, זה נטפל, זה נמגר, זה נמחק, בושה וחרפה. לכן ככה נראים הילדים שלנו היום. חסרי כבוד, חסרי הערכה, חסרי מצפון, חסרי לב. פוגעים בהורים, מצערים את ההורים, רומסים את ההורים, לא מכבדים. גועל נפש. גועל נפש. גועל נפש לצערי. ואם לא נתעורר, זה יהיה מאוחר. אם יש דבר שאני רוצה שתצאו מכאן היום, זה הכרת הטוב לזוג הזה. זה לכו תלמדו מהתורה מבקשת מאיתנו כלפי הזוג הזה. אם הבנו את השלבים בשיעור והשלבים פשוטים, זה שאנחנו בנויים מלתת ולקחת, לעשות ולקבל. אם הבנו שדווקא אלה שנותנים הכי הרבה נפגעים, הכי הרבה ובצדק. אם הבנו שגם יש אנשים שאי אפשר להחזיר להם גרם ממה שנתנו להם. אם הבנו את כל זה שבסוף זה ההורים שלנו, אוי ואבוי לנו אם נפגע בהם. אוי ואבוי לנו אם לא נלמד לכבד אותם. אוי ואבוי לנו, שמואל הכי יקר, אם לא נלמד לתת להם כבוד, הערכה, יחס, אהבה. במיוחד אלה שקיבלו. במיוחד אלה שלהם נתנו. במיוחד אלה שהקדישו להם. לא זרקו אותם, אחי היקר. אהבו אותם. עטפו אותם. הגנו עליהם. כל הדוארים שלכם חיים, תכבדו אותם. תאהבו אותם. ואני גאה להגיד לכם שבמקום שאני יושב פה היום, חוץ מהמקום הזה כבר לא מלמדים את זה. כי הבתי ספר זה נהיה מוקצה. אין שיעור כיבוד הורים. אין שיעור מוסר מה זה אבא ואמא בחיים. שם לא תשמע שהם שווה אלוקים. אצלנו כן. שלושה שותפים לאדם. אבא, אמא והקדוש ברוך הוא. חבל לי שלא מלמדים את זה היום. חבל לי שההורים בעצמם לא מתעוררים לזה. לקחת את הילדים למקום ששם מלמדים את זה. לנתב אותם נכון. להבין את זה. כי אי אפשר לקיים משהו שאתה לא מבין או לא לומד. אתה יודע למה אתה יודע שארבע וארבע זה שמונה? כי למדת את זה. לימדו אותך את זה. אתה יודע למה אתה יודע ש-no באנגלית זה לא, ו-yes זה כן, ו-mama או mother זה אמא? הוא יודע. למה? כי לימדו אותו. אבל מה שאתה לא יודע, זה כי לא למדת. איך ילד ילמד מה מותר ומה אסור עם הורים, אם הוא לא למד ולא לימדו אותו? ועוד היום בזמן שלנו שהדוגמה האישית היא לא כזו דוגמה טובה. אני אתן לך הלכה שאתה לא תאמין שהיא קיימת בתורה. למי התורה קוראת ארור? אתה רוצה לשמוע? אני אתן לך דוגמה, זה שלידך זה אחיך? נכון? אני זוכר מפעם שעברה, נכון? תאר לך שאתם שניכם יושבים עם אבא שלכם. הוא כבר לא כאן. אבל תארו לכם שהוא יושב לידכם. ועכשיו יושב איתכם איזה חבר שלכם. והחבר הזה לוקח את הטלפון של אבא, שאבא אובססיבי כלפי הטלפון שלו. לוקח את הטלפון ושובר על הרצפה. ואתם צורחים עליו, נגיד אפילו אחד ממכם, צורח עליו. מה אתה עושה? ואבא שלך יושב מבסוט. כל הכבוד. תצעק עליו. ועכשיו גם אתה אומר לו, אתה תשלם לאבא שלך, אתה תתקן לו ותביא לו חדש. ואבא שלך מבסוט. והתורה אומרת שאתה ארור. למה? ברוך אתה, אדוני אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. נתתי לכם את הסיטואציה שוב. אבא שלך מבסוט שצעקת על החבר שלך ששבר את הטלפון שלו. גם כנסת אותו מיד שישלם לו חדש. אבא שלך הכי שמח.
אתה יוצא פה בן גברי שבגברים, והתורה אומרת, ארור שכמוך אין ארור ממך בכל התורה. למה? זה הלכה בשולחן ארוך, בכיבוד אב ואם. למה, אחי יקר? איך קוראים לך? תומר, למה? תראה, יש כמה סוגי בני אדם שהם חשובים ביותר לאדם בחייו. שפגיעה בהם זה פגיעה הכי גדולה בך. הם הרבה, אבל יש שניים דומים אחד זה לזה מאוד במהות שלהם. מי הם? אביך ורבך. שניים שהם מאוד חשובים לך בחייך. מורה דרך, זה שהביא אותך לעולם, וזה שמביא אותך לעולם הזה להיות מתוקן, ואז לעולם הבא. זה אבא ורב. בסדר עד לפה? אומרת הגמרא, איזה ארור אתה. למה? מה? נשאל אותך שאלה. אם היה יושב לידך רבך, נגיד הרב שאתה ממש מחזיק ממנו, מרן הרב עובדיה, הבבא סאלי, והייתה קורית סיטואציה כזאת, איך היית מגיב? למה, אחי, למה? לא יפה. של הבבא. או שהיית אומר לו, אין דבר, נפל, לא בכוונה, מת השם, רבנו, נכון, מת השם. לא היית צועק, נכון? למה? יש לך כבוד לרב שלך. אומרת הגמרא, ומה אבא שלך? פחות מהרב שלך? שהסכמת לעצמך לצעוק? אם צעקת צעקה כזו גדולה, זה אומר שאין לך כבוד לאבא שלך. זאת אומרת שהכבוד לרב שלך גדול מאבא שלך. ואם אתה חושב שיש מישהו גדול מאבא שלך, אתה ארור. שמואל ותומר, ראשית אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהזמנתם אותי. אח, האמא, איפה האמא? מי זאת האמא? בסדר, בסדר. איך היה השיעור? אם אמרת מדהים, כל היתר לא מעניינים יותר. עם כל הכבוד. יש כאלה אולי שיחשבו שזה כתרוג, זה לא כתרוג. זו אמת. זו אמת שלאנשים קשה לקבל אותה. ולצערי, לשמחתי, אני מעדיף אמת כואבת משקר מתוק. יש אנשים שמעדיפים שקר מתוק ושיהיה מתוק להם, אבל בסוף הוא מר. קהל קדוש מעלה אדומים, השם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה. שהשיעור הזה יהיה שלא תצטרכו אותו כי אצלכם הכל בסדר. אבל שהשיעור הזה יהיה לאלה שקצת איבדו את הדרך, שקצת לא בסדר, שקצת שינו והשתנו ושכחו שיש זוג אחד בעולם שעשה למעננו מה שאי אפשר להחזיר להם מעולם. זה אבא ואמא. את זה שלא נשכח אחרי השיעור הזה. ואם מישהו נפגע ממה שאמרתי כאן, אני מקווה שפגעתי בול. קהל קדוש, ברוכים תהיו בכל הברכות שבתורה כולה. השיעור הזה כולו מוקדש לנשמת האבא, הבעל, רוני בן האמא. הקדוש ברוך הוא יניח אותו בגן עדן עליון, ויזכה אותו בזכות התורה כאן, ובזכות התשובה שעשינו כאן, והתיקון שעשינו כאן, יזכה אותו לקום בתחיית המתים, לחיים של נצח וטובים אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל, ולפיכך בא עם תורה ומצוות שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.